טוב, אני אספר לכם סיפור קצר לפני שמתחילים. פעם אחת, בארץ רחוקה, גרה לה ילדה. הילדה מאוד מאוד כעסה. אתם יודעים למה היא כעסה? היא כעסה על אבא ואמא שלה. כי הם כל הזמן אמרו לה מה לעשות, ומה זה מעצבן? נכון? ואז יום אחד היא הלכה לגן, והיא החליטה שאחרי הגן שלה היא הולכת ללכת ליער ולא לחזור הביתה. ואז היא הלכה ליער והלכה לאיבוד. רגע, ותכף תתחיל ההצגה. ילדה קטנה ועצובה הלכה ביער לבדה, לא ידעה איפה אמא ואבא שלה. היא חיפשה בין השיחים, בין העצים. היא הלכה לאיבוד, מסכנה. היא ילדה מקסימה. היא חיפשה בין העצים והשיחים. הלכה והלכה. הלכה לילדים, רקדה ריקודים, וזה היה עצוב נורא. דניאל הולכת לה ביער בין העצים והפרחים. היער מאוד מפחיד. מתחת לכל עץ יש אולי חיה מפחידה. זה מפחיד להיות לבד, נכון? בלי אבא ואמא, לבד. ואז דניאל נשכבה על הרצפה. ודניאל נשכבה על הרצפה, כן? והסתכלה לשמיים והתחילה לבכות. והיא בכתה ובכתה. איזה שם מתחת לסמלה הכחולה? Dreams come true. Dreams come true. They do. When you wish upon a star. Makes no difference who you are. Anything your heart desires will come true to you. If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star, his dreamers true. All faith is God. She raised to those who love the sweet fulfillment.
moment of their secret love. ילדה חמודה, את יודעת שבכית נורא נורא? את יודעת שבתוך הלב שלך יש מלא מלא תנועות שהן באות ישר מהלב. ובדימה האחרונה שלך, הכוכב שלך, נכון? בתוך הלב יש כוכב. תראי, הכוכב. נכון, את לא לבד. את לא צריכה לתפוס. אף פעם לא הייתי. אני תמיד הייתי בתוך הלב שלך. ועכשיו, כשבכית הרבה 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 הרבה, אני יצאתי החוצה. ולהיות אישה. אני רוצה ללכת באור הגדול ולהקיא שמחה. כן? כולם יודעים, בואי נעמוד, כולם יודעים שבתוך הלב שלהם יש כוכב. הכוכב הזה הוא כוכב מקסים, הוא כוכב של הלב שלהם, והוא כוכב שמח. וגם כשאנחנו לבד ועצובים ובוכים, הכוכב הזה נמצא עמוק בפנים. אתם רוצים לשמוע כולם את השיר של הכוכב? כן. כן. אז אנחנו נבקש את השיר של הכוכב, ודניאל, תבוא, תביאו לי את השיר. דניאל, מעיין, תרקוד עם הכוכבים שלנו פה. וכולם להחזיק את הדפים ביחד, ולשיר, וגם אפשר לרקוד, כי זה מחזמר, את השיר של הכוכב. מי שרוצה יכול לעמוד ולרקוד את שיר הכוכבים. וכולם ביחד. כוכב הלב שלך, אני רוצה להיות איתך, כשאת איתי את בטח לא לבד. אני כוכב הלב שלך, הלב שלך תמיד איתך, כשאת בוכה את אף פעם לא לבד. כי מתחת לבכי ולדמעות יש אהבה גדולה, קשה לראות. אני יושב עמוק בפנים, אני כוכב כל כך מקסים. אל תבכי, זה לא נורא, כי את אף פעם לא הולך. יש בלב שלך כוכב מדהים. שזה מרגיש בלב, מרגיש בלב, זה בטח אמיתי. כן, אמיתי. כוכב הלב שלך, אני רוצה להיות איתך, כשאת איתי את בטח לא לבד. אני כוכב הלב שלך, הלב שלך תמיד איתך, כשאת בוכה את אף פעם לא לבד. כי מתחת לבכי ולדמעות ישנה אהבה גדולה, קשה לראות. אני יושב עמוק בפנים, אני כוכב כל כך מקסים. אז אל תבכי, זה לא נורא, כי את אף פעם לא לבד. יש בלב של כוכב מדהים. שזה מרגיש בלב, זה בטח אמיתי.